רצח, חטיפה, מחפשים חברת אבטחה אמינה? הגעתם למקום הנכון. תכירו את השותפים, פלוס כלב שמירה אימתני. Este perrito lo eligió Axel. Eso es inmodificable. Nunca se van a poder separar. Y aunque lo mate. וגם מאבטחת צמודה. מהיום תוכלו להרגיש בטוחים בכל זמן. ¿A qué se dedican ustedes? השלישייה הכי לא צפויה מצליחה תמיד לעשות בלגן. מחוץ לחוק, העונה החדשה, החל מ8 בפברואר. ויבה פלטינה, כי הלב רוצה עוד.